וידבר השם אל משה לאמור, צב את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה. היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה, ויש המזבח תוקד בו. זה מצוות עשה להקריב קורבן עולה. רש"י כותב, צב את אהרון, אין צב אלא לשון זירוז. אתה אומר צב אלא לשון זירוז, צריך לזרז. למה צריך לזרז יותר? ביותר צריך הכתוב לזרז במקום שיש חסרון כיס. ככה רש"י כותב. אמר רבי שמעון, ביותר צריך הכתוב לזרז במקום שיש חסרון כיס. פשט הדבר, כיוון שכאן הם נצטבו על קורבן עולה, וקורבן עולה הרי כשמו כן הוא, הכל עולה כליל, הם לא נהנים מזה, הכהנים לא מקבלים בשר, הבעלים, מי שמביא את הקורבן הוא לא מקבל כלום, אז צריך אור העולה לכהנים, אז צריך לזרז, אין צו אלא לשון זירוז, תזרז אותם. ביותר צריך הכתוב לזרז במקום שיש חסרון כיס, כי יש חשש, אולי הכהנים יעשו את זה בעצלות, יגידו, יבוא מישהו אחד יהיה לו עולה, אחד יהיה לו שלמים, יגידו לזה שיש לו עולה, חכה חכה רגע, יש פה בשר, זה הולך, תראה איזה כבש שמן יש פה, שווה, לא לא. ביותר צריך הכתוב לזרז במקום שיש חסרון כיס. אבל רמז יפה אמר חידושי ערים, הוא אמר ככה, קורבן העולה על מה הוא בא? על הרהור הלב, ככה כתוב. על הרהור הלב, על מחשבה לא טובה, אז מביאים קורבן עולה, וקורבן עולה מכפר. כל עבר שיש לאדם, אז יש לו כיס, העיניים יש להם כיס. יש לך את העפעפיים, אתה סותם את הזה. האוזניים יש להם כיס. הפה, הלשון, יש לה כיס. אומר, מה אין לו כיס? המחשבה. המחשבה אין לה כיס. אומר, ביותר צריך הכתוב לזרז, במקום שיש לו חסרון כיס, שם חסר כיס, אין כיס, ואז המחשבה משתתת, שם צריך לזרז, שם צריך זירוז, תדע לך, תשמור על מה שאתה חושב. זה ביותר צריך כתוב לזרז במקום שיש חסרון כיס. בהמשך כתוב, ויעש אהרון ובניו ככל אשר ציווה השם את משה. מה השבח? אהרון ובניו, אהרון והבנים שלו, עשו כמו, בדיוק כמו שהשם ציווה את משה, והם לא שינו, יש את זה הרבה פעמים. ויעש כאשר ציווה השם את משה, כאשר ציווה השם את משה, או בפרשת בהעלותך, למגיד שבחו של אהרון שלא שינה. מה השבח באמת שהוא לא שינה? אז תראו, כשאדם עקרת בית הופע עוגה, אז היא קורא את המתכון, את הרצפט, מסתכלת עליו, קורא חמש ביצים, שתיים סוכר, אני יודע מה, אחד שמן, שלוש זה, כן, מסתכלת ככה וככה, היא פותחת את הארון, היא רואה שיש לה קקאו במקום קפה נמס. טוב, יש נשים כזה. המתכון זה רק הצעת הגשה. זה לא הלכה למשה מסיני, שצריך לעשות בדיוק כמו שכתוב פה. תוריד רבע כוס סוכר, תשים, אני יודע מה, עוד איזה משהו אחר. זה גם יצא טוב. יצא משהו אחר, קצת שונה ממה שפה, אבל גם יצא טעים, עוד עשרה ייקחו ממך את המרשם. איך עשית את זה? זה כשאתה הולך לעשות עוגה. אבל כשרופא בבית חולים נותן לאחות שמה, אומר לה, לכי לחולה הזה והזה, תתני לו 0.5 מהחומר הזה, 5.1 מהחומר הזה, עוד 0.5 מזה, היא לא יכולה להגיד, טוב, לא היה את זה, אני אתן את זה. טוב, לא היה את זה, הרופא נתן לי רק הצעת הגשה. תעשי לו הצעת הגשה, היא הצעת הגשה לבית העלמין. אוי ואבוי אם היא תעשה ככה. הכל תלוי איך אתה מסתכל על הדבר שאתה הולך לעשות אותו. אם אתה חושב שאתה הולך לעשות עוגה, אז כן, אז כל המתכון שנתנו לך זה הצעת הגשה. אתה יכול להוריד פה ולהוסיף פה, אבל אם אתה חושב שהכל תלוי פה בחיים ומוות, ואין לי אפשרות של הצעת הגשה, אני צריך לעשות בדיוק מה שכתוב, אז אתה תעשה בדיוק מה שכתוב. כאן התורה באה להגיד לך, אתה יודע איך אהרון והבנים שלו הסתכלו על פרשת הקורבנות? לא כהצעת הגשה. לא כאפשר להקריב עולה, אפשר להקריב שלמים. לא, לא. הם לא אמרו, אני יכול להוריד את זה ולעשות את זה. הכל כאשר ציווה השם את משה. אני לא יכול לגרוע כלום ולהוסיף כלום. בדיוק מה שמשה ציווה, זה מה שאני צריך לעשות. ככה, זה כשמו יהיה כן הוא, כשמו כן הוא, יהיה קורבן, יהיה התקרבות לקדוש ברוך הוא. ונפש כי תקריב קורבן מנחה להשם. שמעתי את זה נראה לי כמה פעמים ממרן הרב עובדיה, עליו השלום. הוא הביא את זה מהמגיד מדובנה. מה זה ונפש כי תקריב קורבן מנחה להשם? ונפש כי תקריב.
מה זה ונפש כי תקריב? אז הוא אמר, משל למה הדבר דומה? היה איזה רועה אחד, רועה את הצאן שלו, לוקח את הכבשים שלו למרעי. פעם אחת, הכבשים שלו התפלחו לתוך החצר של שר העיר. ושם היה מרעי טוב, והעיזים מטפסים ככה על הגדרות, וטחנו ברחיים, אכלו לו שם הכל, בכל מכל כל. השר של העיר מסתכל ככה מהחלון, הוא לא מאמין, הוא רואה את הכבשים חצופים. מי זה המושחת הזה שככה עשה? מהר, קרא למשרתים שלו, לכו, תכלאו את כל הכבשים, את כל העיזים האלו במכלאה, אתם לא נותנים את זה לבן אדם. אבל רועה מסכן, מדדה אחרי הצאן, פתאום באים, תופסים את הכל, לקחו לו את כולם, הכל מוחרם. מה, התחיל לבכות, זה שלי, זה הפרנסה שלי, מה אני אעשה? זה צו, אמר לו, זה צו מהשר של העיר. מסכן, הוא לא יודע מה לעשות. הלוך ילך ובכו, פוגש אותו איזה אדם אחד. אומר לו, למה אתה בוכה? אז הוא אומר לו, תשמע, אני הסתבכתי פה עם השר של העיר, אתה לא יודע מה שקרה, ככה וככה קרה. אז הוא אמר לו, תשמע, שר של העיר הוא אוהב בונבוניירות, שוקולדים, לך תקנה איזה בונבוניירה גדולה, תשקיע קצת כסף, תעטוף אותה בצלופן יפה, ואתה תתחרה, תבוא לבקש סליחה מהשר, תבקש ממנו סליחה, הוא יסלח לך. טוב, הוא ככה עשה, הלך, קנה בונבוניירה יפה, עטף אותה בצלופן, עם סרט, הגיע לפני השר של העיר, אדוני השר, תחיל לבכות, תשמע, בלי כוונה, הם ברחו לי, מה אני אעשה? זה אחד חבר מביא חבר, אחד ברח, והשני אחריו, והשלישי, ואני מרים את המקל, וזה במקום שהם יבואו, הם ברחו, מה אני אעשה? תחיל לבכות שם. טוב, בסדר, סלחתי כדבריך, קרא למשרת, לך תשחרר לו את כל הכבשים שלו. טוב, לקח את כל הכבשים והלך לימים, קרה עוד פעם כזה דבר, שהכבשים ברחו לתוך החצר של השר, והשר ראה ככה, כעס, תכלאו לו את כל הכבשים שלו. לקחו לו את כל הכבשים, שמו לו בבית כלא שם, שוב פעם, מה אני אעשה? טוב, כבר לא צריך ללכת ולבכות. ישר הלך לחנות שוקולד, קנה בונבוניירה יפה, עטף אותה בצלופן, ובא, הגיע לבית של השר, השר איננו, כי לקח אותו אלוקים. לא נמצא, הלך לעסקים שלו. טוב, הוא ראה ככה, השאיר את הבונבוניירה שלו על השולחן, על הזה, כתב פתק קטן. אדוני השר, ביקרתי היום בארמונך ולא היית. ראה נא את תודעתי זאת, בקשתי זה, אני מבקש סליחה. לקחתי את הכבשים על החתום פלוני. הלך למכלאה צאן, שחרר את כל הכבשים שלו והלך. וואו. הגיע השר, מסתכל על הזה, חצוף זה. מה הוא חושב, אני צריך את הבונבוניירה שלו? אני צריך את השוקולד שלו? קרה לו מהר. תגיד לו, אתה לא מתבייש. מה עשית? אמר לו, אדוני השר, אני חשבתי שאתה אוהב בונבוניירות. אמר לו, איזה טיפש אתה. אני צריך בונבוניירות, אני צריך שוקולד. אני עם הכסף שיש לי יכול לקנות מפעל של שוקולד. מה שאני צריך זה את הדמעות ששפכת פה. את הסליחה שבאת לבקש, את זה אני צריך. אני לא צריך את השוקולד שלך. השוקולד זה ככה, מעטפת, משהו יפה ככה. אומר, ונפש כי תקריב קורבן מנחה להשם. הקדוש ברוך הוא צריך קורבן. אם הרעב לא אומר לך, כלי תבל ומלואה. האוכל בשר אבירים ודם עתודים אשתה. הקדוש ברוך הוא צריך את הכבשים, צריך פרים. זבחי אלוהים, רוח נשברה. את זה הקדוש ברוך הוא רוצה. שבן אדם נשבר לפני הקדוש ברוך הוא, זה הזבח, זה הזבח הכי טוב. כי לא תחפות זבח ואתנה. עולה לא תרצה, את זה הקדוש ברוך הוא לא צריך, הוא צריך את השברון לב שיש לבן אדם, את זה הוא רוצה, את הנפש כי תקריב, אם יש לבן אדם את זה, אז זה השבח הכי גדול. טוב, כבר מאוחר לנו. אין אהוב את השעון עוד כבר. אין אהוב. מישהו בבעוול? ויהי בימי אחשוורוש. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 ומאה מדינה. בשנת 3 למולכו, האדון עשה משתה לכל שריו ועבדיו. עשה משתה. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין. אמר להביא את ושתי המלכה. מה זה ביום השביעי? תראו איזה חשבון יפה. ביום השביעי המדרש אומר, זה היה יום שבת קודש. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, זה היה שבת. עכשיו תעשו חשבון. בשנת 3 למולכו,
בשנת שלוש למולכו. כמה ימים, כמה ימים עברו? הוא עכשיו בשנת שלוש למולכו. אז כמה שנים הוא כבר מלך? שנתיים. הוא נכנס לשנה השלישית. הוא מלך שנתיים. מלך שנתיים. בשנה יש 354 יום. לפי שנות הלבנה. כמה זה 354 כפול 2? 708. והוא עשה עוד משתה 180 יום. כמה זה ביחד? 888 יום יש 126 שבתות. תעשו חלקי 7. 888 חלקי 7. מי אלוף בחשבון? כמה אמרת? 888 יש 126 שבתות. ב-888 עברו 888 ביום השביעי. כתוב לב המלך 126 שבתות ועוד 6 ימים, נכון? מה 6 ימים? רגע, שנייה, שאלות בסוף. 888 יש 126 שבתות פלוס כמה ימים. ביום השביעי זה השבת ה-127. ביום השביעי זה הייתה השבת 127, ואז נגזר דינה של ושתי להביא אותה לפני החשברוש, לפני כל השרים, ככה בצורה כזאת בזויה. ולמה? מידה כנגד מידה. ושתי הייתה משעבדת את בנות ישראל בשבתות בחוסר צניעות. אז מה שקרה לה, שגם היא הביאו אותה ככה בצורה כזאת בזויה, אמרו שהיא צריכה לבוא, והיא לא רצתה לבוא, ואז שלחו אותה שעיר לעזאזל. אבל זה היה מידה כנגד מידה. מתי זה היה? היא הייתה הרי הבת של בלשצר, הבן של נבוכדנצר. היה לה זכות להיות מלכה. תדעי לך, על החילול שבת שעשית, אז היה לה זכות למלוך על 127 מדינות. אם היא לא הייתה מחללת את השבת, לא הייתה גורמת לבנות ישראל חילול שבת, אז היא הייתה ממשיכה למלוך. אבל היא גרמה לבנות ישראל חילול שבת, אז היה לה זכות למלוך 127 מדינות, 127 שבתות. כשביום השביעי, זה לא ביום השישי ולא ביום השמיני, זה בדיוק ביום השביעי, זהו סטופ, נגמר לך הזכויות. ביום השביעי נגמר לה הזכויות, כתוב לב המלך ביין, אמר להביא את ושתי המלכה. היא לא רצתה ואז הרגו אותה. את מי הביאו? תראו, הביאו את אסתר. אסתר זכתה למלוך על 127 מדינות. אסתר, כתוב, היו לה 7 נערות הראויות לתת לה מבית המלך. למה 7? כתוב במדרש שאסתר הייתה קוראת לנערות לפי שמות. הייתה קוראת, לראשונה קראה לה חולטה, מלשון חול. ביום השני, לנערה השנייה קראה לה רקיעותה, לשון רקיע. מה ברא השם ביום השני? את הרקיע. ביום, את הנערה השישית היא קראה לה חרופיתה. חרופיתה בארמית זה זריזות. יום שישי היום, צריך להזדרז. אז היא כל הזמן הייתה קוראת לה חרופיתה, אז היא זוכרת. אני צריכה להזדרז, אני צריכה להזדרז. שבת, עוד מעט שבת. ולנערה השביעית היא הייתה קוראת רגועיתה. באה השבת, באה המנוחה, זה המרגוע. אסתר, בזכות השבת, דקדקה במצוות שבת, זכתה למלוך על 127 מדינות. היא, ושתי הזאת, ביזתה את השבת, אז היא הפסידה את המלכות על 127 מדינות, מידה כנגד מידה. תראו מה זה הכוח של השבת. תראו, אבל מה זה, מה הסעודות עושות? החשברוש עשה משתה לכל שריו ועבודיו. מה יוצא לגוי ממשתה? מה יוצא? מה יצא לו מכל הסעודה הזאת? מה יצא לו מכל הבהת ושש, הכסף והזהב? מה יצא לו מזה שהרגו את ושתי? עשה עוד סעודה? הרגו את המן. מה יוצא מהסעודות? כשעם ישראל עשו סעודה לעשות אותם ימי משתה ושמחה, אז קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם. החוכמה היא, תראה מה התוצאה. תראה מה יוצא מהמשתה. בזמן המשתה טוב, אתה אוכל ושותה. מה יצא מזה? מה יצא אחר כך? יש כלל. מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. מה יצא ממה שעשית? יצא מצווה? תדע לך שגם הדבר הראשון שעשית זה מצווה. יצא מזה עבירה? גם הדבר הראשון שעשית עבירה. מצווה לא מולידה עבירה. ועבירה לא מולידה מצווה. מצווה גוררת מצווה. עם ישראל עשו משתה ושמחה
מה יצא מהמשתה ושמחה? קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם. אז גם המשתה והססות, גם המשתה זה יום, זה מצווה. אחשוורוש, תראה מה יצא מזה. או ושתי או אמן, כל פעם איזה כבש אחר הולך לעזאזל. זה מראה לך שגם המשתה שלו זה משתה של, של טיפשים, של שוטים. זה אחשוורוש, זה משתה של שוטים. זה האדם צריך לדעת בזמן משתה היין. מה יוצא מהמשתה? מה אני יוצא מהימים של הפורים האלו? איזה קבלה אני מקבל על עצמי? אני מקבל על עצמי קבלה של קיימו וקיבלו היהודים. אם אני מקבל, תדע לך, כל מה שעשית זה טוב. תראו איזה דבר פלא שאומר אותו רבי שלמה קלוגר. מהרש קלוגר היה אחד מהגדולים של עם ישראל. הגמרא אומרת במסכת מגילה בדף י' ב' וכלים מכלים שונים. מה זה וכלים מכלים שונים? הם השתמשו בכלים של בית המקדש. יצא בת קול ואמרה, איזה רשעים אתם? בלשצר, בלשצר, בלילה הוא חשב שעברו 70 שנה שעם ישראל גלו, והקדוש ברוך הוא כבר לא יפדה חס ושלום את עם ישראל, הוציא את הכלים של בית המקדש. בלילה כשהוא הוציא את הכלים של בית המקדש, נפלה עליו הנברשת, פיצחה לו את המוח שלו, לבלשצר, מת במקום. אז יצאה בת קול ואמרה לה אחשוורוש, זה הבלשצר, מוחמיך השליטה שהלך לעזאזל כבר, הוא קיבל נברשת במוח, ואתה שונה עוד הפעם משתמש בכלים של בית המקדש, לא למדת לקח. אז הוא שואל, רגע, ריבונו של העולם, מי הוציא את הכלים של בית המקדש? אחשוורוש. אז למה ושתי הלכה לבית העלמין במקומו? שילכו כפרה עליה, למה היא הולכת כפרה עליו? שתו כגופו. מה זה משנה? שיהיה בעלה כגופה, למה? לא צריך ללכת. שאלה חזקה. בלשצר הוציא את הכלים של בית המקדש, הלך באותו לילה. אחשוורוש הוציא את הכלים של בית המקדש, אשתו הלכה, למה הוא לא? תראו, זה מוסר השכל גדול. שעת הכושר. הגמרא אומרת... שעת הכושר, היא הייתה ביתו. שעת הכורש, למה כשהוא מכרת? הוא התחיל בעבירה. אז הכיתוב נמשך עליה. טוב, עוד תירוץ. הוא אומר, הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, שרב פאפה חלה, רב פאפה חלה, עמד למות, עמד להיפטר מן העולם. נכנס אליו אחד האמוראים, והוא ראה שרב פאפה ככה לא מרגיש טוב, לפי הפנים כבר היו יודעים. פעם, שלא היה להם את ה... מד כמו שיש היום בבתי חולים, אז לפי הפנים, היו נכנסים אלה של החברה קדישה, היו נכנסים, רואים, מסתכלים עליו, אומרים, זה נשאר לו עוד 24 שעות, זה נשאר עוד ככה וככה, ככה היו יודעים, הם היו אלופים בזה, אלה מהחברה קדישה היו יודעים, לפי צורת הפנים כבר, זה יודעים, זה ככה וככה. מספרים שפעם אחת, היה איזה אחד מהחברה קדישה, שהיו לו 8 בנות בבית, וצריכים לחתן אותם. קצתי בחיי מפני בנות חטא. יש לו חטא בנות, יש לו שמה. בנות חטא. צריך לפרנס, צריך לחתן אותם. כל אחד זה נדוניה. טוב, היה לו איזה בן דוד עשיר. שמע עליו בן דוד עשיר מאוד. אמר, אני אלך, יבקש ממנו קצת איזה. באמת, לקח איזה חופשה מהחברה קדישה לכמה שבועות. אמר, אני הולך למקום פלוני, אני צריך עוד חודש, אני חוזר. הגיע לשם, הבן דוד הזה ראה אותו, הבין כבר מראש מה הוא רוצה ממנו, בטח הוא רוצה, זה נדבה הגונה. ישר אמר לו, מה, מי אתה? מה רצית? מה אתה רוצה? ככה, פנים קשוחות כאלה. אז הוא אמר לו, תשמע, אתה יודע, חושב שאני באתי לבקש נדבות. אני לא באתי לבקש נדבות. תדע לך, אני עובד בחברה קדישה. ואני יודע, קולט על האנשים, יש אנשים שאני רואה עליהם, עוד 24 שעות נשאר להם לחיות, גם אתה ככה, עוד 24 שעות, שמע, צב לביתך חס ושלום, כי מת הוא, הוא מת. הוא רק שמע ככה, ישר היה צריך מכשיר של מד לב, ירד לו הלב מיד. שמע, הוא עובד בחברה קדישה, הוא לא סתם מבלף, הוא יודע מה שהוא מדבר. ישר הוא הרגיש, באמת, החזה, אני מרגיש פה את החזה דופק. הוציא את הצ'ק ליד הלב. הוא אומר לו. הוא אומר לו. באמת, אתה מוכר לי מאיזשהו מקום.
מתחיל קצת, אוי, כן, אני הבן של זה, האבות אחים, מה, אתה לא זוכר? כן, נו, שלום עליכם, מה שלומך? איך לא תשמע, ככה וככה, הבנות ככה. נו, אז מה הבעיה? אולי יהיה עכשיו סקט אציל ממוות. מוציא, כמה אתה צריך? 8 בנות, כפול 50 אלף לכל אחת. כך, 400 אלף, לך תבדל את הצ'ק מהר. הוא קיפל את הצ'ק, שם בכיס. אמר לו, תשמע, אבל... קצת, אני מרגיש שזה הטבה, אבל מאיפה אתה יודע? אומר לו, תשמע, אני עובד בחברה קדישה. אני מסתכל על אנשים, אני יודע. הבן אדם הזה ככה... זה נשאר לו 24 שעות. זה נשאר לו יומיים. אני מגיע לבן אדם, רואה שהוא כבר איבד את ההכרה, 24 שעות יחיות וזהו. הגעתי אליך, אתה מתנקר אליי, כאילו אתה לא מכיר אותי. סימן שאיבדת את ההכרה. אני, יש לי כלל, מי שמאבד הכרה, 24 שעות יחיות נשאר לו. טוב, אז הגמרא מספרת על האמורה הזה, הגיע לרב פאפה. ראה את רב פאפה, אז הוא אמר לאנשים, לבני הבית, תכינו כבר את התכריכים, הוא עומד להיפטר מן העולם. הם שמעו ככה, אמר, צריך להכין תכריכים. בסופו של דבר, רב פאפה נפטר, בסופו של דבר, חזר לתחייה, הבריא, רב פאפה קם לתחייה. אותו אמורה היה מתבייש לבוא ליד רב פאפה. למה? מה, אתה רצית שאני אמות? אתה אומר לבני הבית, תיאללה, תכינו את התכריכים. במקום ללכת, לעשות לו פדיון נפש, ללכת להתפלל, לצעוק, שיהיה בריא, אתה אומר, יאללה, תכינו את התכריכים. כן. היה מתבייש לבוא אליו. קרא לו רב פאפה. אמר לו, בוא, בוא, אל תתבייש לבוא אליי. באמת, הגיע הזמנו להיפטר מן העולם. אמר לו, ולא רק שהגיע הזמנו, הוא כבר נפטר לעולם הבא. הוא, רב פאפה, כבר נפטר. אומר, ועליתי למעלה. ובדקו את הפנקס שלי, וראו, כיוון שאני מוותר, אני וטרן בממוני, וטרן, לא מעביר, לא מעמיד על מידותיי, ואם מישהו עשה לי ככה, אני לא עומד לו על הנשמה, יאללה, תוותר. וכיוון שאני מוותר, אז הקדוש ברוך הוא אמר, הוא מוותר, תוותרו לו, תחזירו אותו בחזרה, ויחזירו אותי לתחייה. אז אין לך מה להיפגע, לחשוש, אמרת שתכינו את התכריכים, באמת, הוא היה צריך להיפטר מן העולם, וככה היה. אז הוא אומר, רבי שלמה קלוגר, רואים מכאן שגם בן אדם שבאמת מגיע לו גזר דין מוות, הוא צריך להיפטר מן העולם. אם הוא וטרן, אז הקדוש ברוך הוא מוותר לו. הוא וטרן, הקדוש ברוך הוא מוותר לו. אז אמרתי, ראי ככה. אחשוורוש השתמש עם הכלים של בית המקדש. היה צריך גזר דין מוות, כמו בלשצר, אין פרוטקציות. זה בבלי, זה פרסי, אין הבדל. היה צריך להרוג אותו. הוא אומר, אבל אחשוורוש, כשהוא עשה את המשתה, היה לעשות כרצון איש ואיש. מה שבן אדם רוצה, השתייה כדת, אין אונס, כי כן ניסד המלך, לעשות כרצון איש, הוא מבטר את כל העושר שלו, הוא מחלק, עושה ככה לאנשים, לפי מה שהם רוצים. הוא וטרן, יש פה ברוך, זה בעיה רצינית. אנחנו לא יכולים לתת גזר דין מוות למי שהוא וטרן. אז מה נעשה? גם והשתייה מלכה עשתה נשן, עשתה משתי נשים בית המלכות, והיא כשעשתה משתי, אז איפה היא עשתה? לא בחצר. היא עושה בית המלכות, מגיע לשם מישהי, גברת אל תיגעי פה, זה של המלכה, גברת אל תיגעי פה, תיזהרי, זה אל תיגעי. אז את לא מוותרת. אז עשו גזור העתק הדבק, לוקחים את ושתי במקום אחשוורוש, ואותה לקחו כפרה עליו. זה מי שלא מוותר. הוא ויתר, ויתרו לו. היא לא ויתרה, לא ויתרו לה. עשו את הגזר דין במקום, זה דבר עצום שאומר רב שלמה קלוגר, זה יסוד גדול. מוסר גדול לאדם, תראה כמה הימים האלו גדולים, לשלוח מנות יש לרעהו, כמה אדם צריך להרבות אהבה ואהבה בימים האלו. לוותר, לוותר זה לא כשאתה לא צודק, לוותר זה כשאתה צודק תוותר, ואז זה קבלה שאדם, טוב שאדם יקבל על עצמו, הימים האלה נזכרים ונעשים, נזכה שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות, כשם שעשה לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, במהרה בימינו אמן. ויחנניה מן הקשה אומר, צריך הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.